Îl are în fața sa pe Milian Medved, mai departe la Trască, 2 puncte superbe. Să vedem acest contraatac și Joan Culi, ce viteză! Însă pierde mingea acolo, recuperează Trască și revine în apărare, însă pe contraatac lui Trască, ridică tribune în picioare. Să vedem dacă va funcționa această zonă. Iacav nu poate arunca de acolo, Trască pătrunde și înscrie prin senda. Liber la 3 puncte, aruncă, ratează, recuperează același Trască. Bece Mureș, Jujoan Culi, sunt 2 jucători pe Jujoan Culi, găsește acesta pasa potrivită și este slam! S-a uitat puțin cam ciudat către Levoasil, pentru că nu era chiar aruncarea pe care și-ar fi dorit-o. Să vedem ce va face Frank Russell, o pasă pentru Trascott și un coș reușit. Ce frumos atac, forțează Sears, recuperează Trascott și din nou atac rapid, Brian McCullough, gol! Naționale, niciun foul, nu au grejenii până în acest moment în sfertul 4. Trascott forțează și înscrie de la tragului și mai mult asupra jocului. Recuperează ofensiv Trascott acolo și reușește 2 puncte. Este ultimul faul pe care mai pot să-l facă jucătorii mureșeni pentru că de acum încolo orice Bachman, Semi-Tir League și nu este... עם טרסקוט, משחק רחוק מאוד מהסל טרסקוט, עכשיו משלים 2 נקודות. אנחנו רוצים לקפוץ לרוממה, שם החלה המחצית השנייה. מורן, צביקה, אנחנו איתכם. אשקלון, 4 עבירות קבוצתיות. למכבי לזרוק בחופשיות, נותנים להם לרוץ, כך אומר רובי בלינקו, וזאת לא הגנה, זאת לא לחימה, הוא מבקש מהשחקנים להעלות את רמת... עבירה על טרסקוט. דרור דוידי נכנס עכשיו, אור איתן מסתבר לא כך קשה. תחת כאן את המחצית השנייה, ניסיון של טרסקוט, הולכת פנימה. טרסקוט במאבקים עם כספי שם בצבע. משלים 2 נקודות וגם... שבח, האיש שבח ממש. אין שם בפרת, עוברת גדר ההפרדה של 3 שניות. טרסקוט. כדור הזה הולך לפנימה לטרסקוט. פיני פירק את הצמד ארויו ומרקוס בראון. הוא מתפקד את... אשקלון קיבלה החלטה, אוקיי, את גיינס לא שומרים. כן. בוא נתרכז ב4 אחרים. בינתיים טרסקוט אוסף עוד כדור חוזר ושומר את אשקלון במשחק. ב3 השניות האחרונות, בן שימול. לטרסקוט. ניסה טובה, ניטור טוב, אבל... איתן מכניס מצוין לטרסקוט, משחק מצוין של אשקלון. מאבד אותו פעם שלישית כבר. יש סחפות קצת של בן שימול. במקום להמשיך במשחק. אור איתן. וואו. טרנר מוציא את הכדור מצוין, טרסקוט בורח קצת מהשמירה ועושה את הנקודות. דאבל פיגרס, ברציפות בשלושת המשחקים האחרונים. עוד סל אחד יהיה לו רביעי רצוף. טרסקוט בלי הפרעה. וטרסקוט. שימול בשנייה. איזה כדור נהדר, איזה כדור נהדר שבועק את זה. דוידי רוצה כדור, איזו מסירה. איזו מסירה של תמיר, בראבו, יופי. החלשות של נהריה. איזה כדור נפלא עכשיו של אור איתן. עוד 2 של... עוד כדור נהדר, הפעם איתן הורס לו אסיסט. ומי נמצא שם? טרסקוט כדי לתקן. לוקח את זה מרחוק, מחטיא. טרסקוט מנסה שם להיאבק על כדור חוזר, לא יכול להיות שהוא יוצא עם הכדור הזה. נהריה פשוט לא סוגרת לריבאונד הגנה. מה, מדהים, אתה יודע שיש עוד לאשקלון זר בשם אדי פוקס, ששיחק ב5 דקות ראשונות.
מצד אל צד ולהעיר את השטח לשחקנים האחרים. עכשיו הנה הוא עם הכדור, משאיר את זה לדוידי, יופי של מסירה, ואותה אשקלון שלו 96-59, בן שימול, שוב כדור חוזר של טרסקוט, והפעם הוא ילך אל הקו. בן שימול שכבר תפס כמות שלנו, יהיה ספק. לואיס על בן שימול, זה בחוץ, כדור חוזר אצל טרסקוט, עכשיו הוא משאיר את זה לבן שימול. בארד, יופי של כדור לטרסקוט, וטרסקוט בארד עושה עבודה יפה בשמירה, אוחיון מתעקש על הזריקה הזו, וטרסקוט עולה גבוה מעל עכשיו מאוד של אשקלון, ובארד יש שם חוסר של שחקן אחד.